האחרונים, כולם פה כבר בהזנה? אוקיי, צהריים טובים לכולם. אז בואו נציג את עצמי קודם כל. שמי טוביה בן פזי, יליד עיר העתיקה בירושלים, הייתי שם 3 שנים. אחרי זה עברנו לפה, הייתי 32 שנים האחרונות, אני פה בארנוף, 16 שנים מלאות, ועוד 16 שנים האחרונות אני משלב חצי, אפשר להגיד סוג של שילוב כזה, חצי קריית ארבע חברון וחצי ארנוף. זהו, אני מדריך בעיקר בקריית ארבע, אבל הסיור הזה בחברון, הסיור הזה התבשל כבר הרבה שנים, והגעתי למסקנה שאפשר לצאת לדרך. נתחיל מתודות, זה אחד הדברים החשובים. א', אני גם סוג של גדלתי קצת בעמיתים, לפני 10-15 שנה היינו מטיילים בכל מיני מקומות ביהודה ושומרון, הקונספט היה קצת שונה. זהו, ועכשיו וההזדמנות שלי, נקראתי לדגל, וכנ"ל כל אחד פה, מי שיש לו איזה תחום עניין והוא טוב בו ומוזמן גם להציע את הנקודה הזאת. ואת הסיור הזה ספציפית אני רוצה גם להודות ממש לדוקטור חזי, שגם ישב איתי על הדברים וחשבנו ביחד איך להנגיש לכם בצורה הכי טובה, ולעמית שעובד ימים כלילות לארגן את זה. לילות כימים, יותר נכון? לילות כלילות, כן. ימי שישי בצהריים. ויש גם עוד מישהו שהוא כתב חרדי, שיש מצב טוב שהוא יקפוץ לפה בהמשך, שמואל גרינוולד. הוא גם עשה איתי גיחות, בחודש האחרון עשינו גיחות פה לכל מיני מקומות, על מנת להשיג את המידע העדכני כמה שיותר. מה הולך להיות לנו? אז אנחנו, הרבה שאלו אותי גם על הסיום וזה, אז אני אסדר את זה שיהיה לכם מונח בראש. אנחנו מתחילים, הסיום מחולק לשניים. החלק הראשון זה הנוף. אנחנו רוצים להרוויח את השעה הקרובה, 3/4 שעה הקרובה, ליהנות מהנוף היפה. הרנוף לא סתם נקראת נוף, הרנוף, ואנחנו נהנה מהנוף. משם אנחנו נמשיך בסיור בתוך השכונה, וכמו שהבטחנו על כל מיני סיפורים מאוד מעניינים, על כל מיני אישים ובתי כנסת, חלק מפורסמים יותר, חלק מפורסמים פחות. הנקודה הסופית כנראה תהיה מי שרואה את הבית כנסת עם הקשתות, זה נקרא בית כנסת הרב גולד, שם כנראה תהיה הנקודה הסופית. אני אעשה איסוף רגלי, מי שירצה אנחנו נרד ברגלית, ויהיה גם קצת הקפצות לנהגים, ובסך הכל זה יהיה בסדר, זה לא נורא. של הליכה הוא לא קטע, זה לא הרבה הליכה, אנחנו בסך הכל נרד פה, ניקח ימינה ונתחיל בתצפית, ככה אנחנו אוהבים להתחיל סיורים, ואחרי זה אנחנו נחזור פה עוד פעם ומפה נצא לחלק השני. אז בואו נרד. לא, היא לא אוהבים, נראה לי זה. אנחנו אחרי זה ניגע בזה, זה... רק שתבינו איך הרנוף, אנחנו נמצאים ממש פה בנקודה למטה ברחוב של הווילות, זה נקרא אדמו"ר מבויאן,
עכשיו אתם רואים שהשכונה היא באמת עיגול אחד שלם, אנחנו נגיע בערך לנקודה הזאת. יש פה, כאילו אפשר לראות את הממשק הקרוב עם האתר של הר המנוחות, וכאן למטה יש גם מטווחים של משמר אזרחי, הרבה פעמים אפשר לשמוע פה את הריות, כן? את הריות של המשמר האזרחי. זה סתם מבחינת למקם אותנו איפה אנחנו ביחס למפה. עכשיו אנחנו נתחיל, נעשה סיבוב מהיר על הנוף שרואים, ואחרי זה נתמקד בנקודות. אנחנו מתחילים מהאזור הזה, אנחנו נמצאים פה מצד ימין זה מבשרת ציון, מצד שמאל זה... מה זה בימין? בימין מבשרת ציון והקסטל. הר אדר, רואים את זה. בעבר, כן, רואים גם פה את הר אדר. בעבר זה היה מבשרת ירושלים, שהייתה מבשרת את ירושלים, ושכונת מעוז ציון, וחיברו בין שתיהם, וזה נהפך לנו למבשרת ציון. מתחת בין העצים, אולי אנחנו, כאילו, בהמשך אולי אפשר טיפה, תתקדמו 20 מטר, אתם תראו, יש אתר ארכיאולוגי ענק, ענק, ענק שחופרים בעקבות הכביש 16. אני רק מציין, אני תכף אשתדל לפרט כל דבר. בעקבות הבנייה של כביש 16, שהוא ממש מאחורי האגם. איפה אתר ארכיאולוגי? אתר ארכיאולוגי? איפה יש אגם בכלל? לא רואים אגם. מי שלא רואה את האגם, שישים את היד מול השמש, תסתיר את השמש, ואתה תוכל לראות את האגם מתחתיך, הוא ענק. אוקיי, אתה רואה? אתר ארכיאולוגי, רואים שיש שם הרבה ריבועים לבנים, ריבועים לבנים, אם את רואה את זה, כן, אתר ארכיאולוגי, זה ממש מימין האגם. זה היישוב, המושב בית זית, שבשנים האחרונות הוא גדל, עד כדי כך שאנחנו בתור ילדים היינו באים לבריכת בית זית, זה היה הבילוי שלנו. היום זה סגור למגזר הפרטי, זה פתוח רק לתושבי בית זית. אנחנו רואים פה בהמשך את מושב אבן ספיר, בית חולים עין כרם שמתפתח וגדל כל הזמן. הבניין הגדול והמרשים שאנחנו רואים מצד ימין זה נקרא דיווידסון, זה הבניין החדש שלהם. בהמשך למעלה זה בסיס של יחידה מודיעינית. כן, ארורה, והבסיס שעל גביו, שכונת עין כרם, ואפשר גם אפילו לראות פה את חלק קטן מיד ושם. המבנים פה בצד שמאל שאתם רואים זה יד ושם. מי שמזהה שם את הגג המשולש, יש קטע, יש את המנהרה הזאת שיוצאת לכיוון החיים של הר נוף, ובדרך כלל אתם רגילים לראות את זה, זה נפתח לכיוון הר נוף, פה אנחנו רואים את זה הפוך. עכשיו בואו נתחיל דבר דבר. כביש 16 זהו כביש בעצם שאנחנו לאט לאט הכניסה לעיר נהיית יותר ויותר מסובכת, ובתוכניות של השנים הקרובות זה לבנות שמה פארק עסקים ענק שסותם את כל, רק בשיפוצים עכשיו, בבנייה הקטנה שמתחילים שם, זה חוסם את כל הכניסה לעיר. אז כדי להקדים את הרפואה למכה, קיבלו אישור לבנות כביש שאנשים שמגיעים מסיבוב מוצא יוכלו לתבואת מרדכי בצורה של סיבוב. זה 4.7 קילומטר, מקיף, ואחרי שהוא עובר את אזור בית זית, יהיה לו מנהרה. מתחת, הוא יעבור במנהרה מתחת להר נוף, יהיה מחלף בנחל רבידה. נחל רבידה זהו הנחל שיורד שם באזור הכביש של אנג'ל. יש את הכביש של אנג'ל שהוא לקח לבית זית, אז הוא נפגש עם נחל רבידה, ואחרי זה הוא מדלג עד גבעת מרדכי. בעצם זה יוציא הרבה הרבה, זה יווסת הרבה הרבה תנועה, וזה יפתור פה הרבה דברים. ברמת העיקרון, השם שנקבע לכביש 16, שר התחבורה ישראל כץ החליט לקרוא לזה דרך הרב עובדיה, הרב עובדיה יוסף, הרב עובדיה שנדבר עליו עוד בסיור כמה פעמים, יליד השכונה, אבל שר התחבורה הוא לא היחיד שקובע את השמות, בגלל שזה בתוך ירושלים, עיריית ירושלים החליטה אחרת, והדרך תיקרא דרך אריאל שרון. אריאל שרון ש... מה אתה רוצה שאצל הרב עובדיה יישאו כל הזמן? דרך אריאל שרון, זה מה שיקרה כביש 16. עכשיו, בית זית יש עליו המון המון, יש המון המון סיפורים, גדלנו פה על המון המון סיפורים של ניסויים, של ניסויים שעשו עם חומרים, עם כל מיני חומרים ששמו בתוך המים, ושהוכח בוודאות שזה הגיע לוואדי קלט או לכל מיני מקומות. אני אציג לכם כרגע את המחקר האחרון שאני ראיתי שבטבע הדברים, נראה לי שזה הכי אמיתי והכי הגיוני, ואני תכף אקריא לכם את זה. אני רק אגיד שנחל סורק, אנחנו בעצם, האגם הוא חלק מהתוואי של נחל סורק, הוא מאוד מאוד
הוא מאוד מאוד רחב, וגם על זה יש כל מיני תיאוריות למה הוא מאוד מאוד רחב. בפעמים הפתיחה שלו היא באמת פה, באזור המעלה, יש מאוד מאוד ארוכה. להגיע לחוף פלמחים דרך הכביש זה ייקח הרבה יותר מהר, דרך כלל אזור ה-70 קילומטר פיתולים שנחל סורק. בשנות ה-50 קיבלו פלמחים בבית זית, החליטו לעשות פה, סכר, עשו כמה ניסיונות ועשו פה סכר, חשבו, חלו, והיו בעצם למאגר המי התאום של אורפ. עשו כל מיני ניסיונות, ובניסיונות טענו אז, חלק טענו שזה הולך לכיוון ואדי קלט, חלק אומרו שזה הולך לעינות פישחה, וכל מחקר טען בוודאות שהמים מחלחלים לשם, והם לא יוצרים את האפקט שלשמו הוא נוצר, כי המטרה שלו היה להשאיר את מי התאום, נכון. סכר כזה קוראים לו סכר לחורבן. אוקיי, יפה. רגע, המים פה זה מגשמים? המים פה זה מגשמים. יום חמישי האחרון, עד יום רביעי, המים הגיעו בערך, היה יום קצת, ביום אחד, 24 שעות של גשם, הכל התמלא עד הסוף, והסכר גם גלש. מי שירצה אחרי זה, שיפנה בפרטי לעמית, הוא יכול לשלוח לו תמונות שרואים את הסכר שנמצא אי שמה, גולש. זה אומר שהיה שם 10 מטר גובה, ואני תכף גם אקריא מתוך זה, ואתם תשמעו את ההיקפים של הסכר. זה פשוט משהו פנטסטי ומדהים. המבנים של הפנימיה הוצפו, והיה שם פינוי. נכון, נכון, כן. אני גם, אתה צודק, אני גם מורה לשלח, ויש לנו מורה, יש לנו, יש שם בית ספר חקלאי, שנקרא בית ספר חקלאי עין כרם, אז יש איתי, כי אני מדריך באפרת, אני מורה באפרת, אבל יש לנו מורה, אז היא כתבה בקבוצה, אם זה נחשב לעוד יום, אמרו לה, נחשב לך כמו גיחה, את יכולה לרשום יומיים בזה. היה להם פעולת חילוץ רצינית, באמת זה היה... כן, זה היה בית ספר המפורסם שהיה ב... לאן מה הם הולכים? אני עכשיו, יש פה כתבה שהבאתי מתוך טבע הדברים, שדוקטור... כל המאגר הוא בעצם טבעי, זה לא משהו שעשו אותו? הקיר, את הקיר בנו, כל המים הוא טבעי לגמרי. זה מי גשמים, זה מתנקזים. הם מתנקזים פה מכל הערים, מבית איכסה, מרמות, ממבשרת, מכל האזור הזה, וביחד הם ממלאים את זה. אני יכול להגיד לך שאפקט כזה שבקיץ שעבר, ביום אחרי אסון השיטפון, ירדתי למוצא באקראי, אמרתי, באתי לביקור קטן כזה ולא הייתי מוכן לזה. הנחל היה מלא, הנחל ממש זרם. כאילו זה לוקח המון המון זמן עד שכל המים מתנקזים פה מכל הערים מסביב, ובהחלט מי שרוצה לבוא לראות שיטפונות, זה הזדמנות. אם יורד הרבה גשם בירושלים, יש שם מעבר מים מסודר למטה. בזה של מוצא יש שם תחנת אוטובוס וחנייה, אפשר לחנות וליהנות מהגשמים ולא צריך להגיע רחוק. אז אני אקריא לכם מתוך דוקטור משה מוסי גולדברג, שההתמחות שלו זה פחות או יותר, הוא גיאולוג במקצוע, שירת שנים רבות כגיאולוג שדה וחוקר בכיר במכון הגיאולוגי בשטח חיפושי הנפט. אז כאילו זה היה המחקר האחרון, אז אני העדפתי ללכת איתו. אז בואו נקרא כמה דברים שלו. הוא כותב ככה: בתחילת שנות ה-50 התפתחה המחשבה שעל ידי סחירת נחלים שבהם קיימת זרימת מי גשם בחורף, ניתן יהיה ליצור בארץ אגמים באזורים שונים, ואולי אף במפלסים שונים. הכוונה כמובן הייתה ליצור מקווי מים רבים שינצלו את מי הגשמים על ידי תפיסת חלקים נכבדים מהנגר העליון. ממקווים אלו הייתה הכוונה לשאוב מים לצרכים המקומיים. שתי האזורים שנבחרו להיות את ערי המבחן הראשונים מבחינת הרעיון היו אזור בית זית ועין כרם. שם הייתה הכוונה לתפוס חלק מהזרימה של נחל סורק על ידי בניית סכר בטון, ואזור משמר איילון, ששם יש את מאגר איילון שאתם מכירים. שם הייתה הכוונה לתפוס חלק מהזרימה של נחלי איילון על ידי בניית סכר, עפר וסלעים. נלך טיפה. מיפוי מדוקדק תוך ניקוי הקרקעית האגם במקומות דגימה שונים הראה שהתשתית הסלעית סדוקה ושבורה ומאפשרת למים לחלחל מטה אל סלעי המאגר התת-קרקעי. ניסיונות להתאימה על ידי קידוחים אלכסוניים והזרקת בטון בלחצים גבוהים לא צלחו, ואף ריפו את ידי המתכננים. התוצאה הייתה שחלומות הפז לשאוב מים בססון מן האגם נגוזו בשמש הקיצית, ולא נותר אלא ליהנות מן המחשבה שהסכר מסייע בהשארת מי התהום, וגם זו לטובה. הבאמת לטובה. עד כאן סיפור של תקוות שלא התגשמו. מכאן נשלב בסיפורנו צרורות של נתונים מן החיים במספרים על כמויות ושטחים.
סיפורי עם ואגדות שנעמידן במקומם, נקבע קביעות בעזרת עובדות שלא ניתן להפריחם, ונזרע זרעים של חלומות על משקל של אם תרצו אין ואגדה. אז ככה, שטח הגז, אגן הניקוז של נחל סורק, עד תחום הסכר באזור בית זית, משתרע על כ-78 קילומטר רבוע. בשנים טובות, משטח זה מתנקזים ועוברים את תחנת המדידה של יד מוצא, משטח זה מתנקזים ועוברים את תחנת המדידה של יד מוצא, כ-10-13 מיליון קוב מי גשמים, הזרומים כנגר העליון, שמהם יגיעו לתחנת המדידה ליד הר טוב, כ-6-7 מיליון קוב. בערך חצי שורדים את המסע. בשנים הגרועות, כמו בשנת 90, תעבורנה כמויות קטנות בלבד, המגיעות ל-230 קוב בלבד. כן, תראו את ההבדלים בין 230 קוב לשיא של זה, שזה 13 מיליון. שלא להזכיר שנת בצורת קשה יותר שבין אין כל זרימה מגעת. גובה הטופוגרפי של הסכר הוא כ-550 מטר מעל פני הים תיכון, כשגובה המים מצטברים באגם מגיע לרום הזה. הם מתחילים לגלוש מטה, כמו שקרה ביום חמישי האחרון. בשלב זה מסתרע אגם על שטח של כ-222 דונם, ונפח גוף המים האגור מגיע לכ-1,200,000 קוב מים. ועכשיו פה הוא מציין את השנים שיש פה בערך 15 שנה ב-70 שנה האחרונות שזה גלש. ב-55, 56, 68, 69, 74, 80, 83, 86, 92 כמובן, 93, 202, 3, 6, 10, 12, וב-2007 גלש 4 פעמים, ויש 4 שנים שהיה חסר ממש קצת. הזרימה של המים זה לכיוון הזה? הזרימה, כן, הזרימה היא, כן, מסביב לשלוחה ממשיכה, כן. משמעות של נתון זהיר זה שאילו היינו מצליחים להשאיר את האגם מלא כל השנה, היו נגרעים ממנו מתעדים כ-300,000 קוב מים, שאותו היינו חייבים לשאוב מקידוחים שכנים כדי לשמור על הגובה. אז בעצם אנחנו מבינים איזה, כאילו, יש פה כמות גדולה של מים, ובואו נקרא רק את המסקנה של זה. האמת, פה הוא מביא את האגדות העם שאמרתי לכם שכמה הבטיחו שזה בעינות פישחה וכמה שזה בוואדי קלט, ואיפה האמת? הוא טוען ככה. בשל הצורך לנצל את מי התהום בצורה מבוקרת ונבונה מצד אחד ולספק את צרכה הגדולים של ירושלים מצד השני, הוחלט בשנות ה-60 לקדוח את מערכת קידוחי עין כרם. מערכת זו שהקידוח נקדח קרוב לסכר, הגיע יש שם 17 קידוחים, וכאילו המסקנה שלו בסוף הוא כן, כאילו, הוא טוען בסוף שהפחות או יותר חלחלים במקביל למהלך של נחל סורק הרגיל, ובעצם פה הוא פורך על פי כמה הוכחות, הוא חקר שם כמה, היה שם גם כמה חללים שמים נבלעו שם, הוא טוען שבוודאות שהמים מגיעים למה שתכננו, שהתכנון כן עבד והמים פה כן ממלאים את מאגר המים של ירושלים. זה המצב הסטטי של הסכר, באזור פסח פחות או יותר קצת אחרי, יש פה תופעה גדולה של יתושים ופותחים את וציפורים, שזו תופעה מבורכת, אבל יתושים ענקיים כאלה שמגיעים פה לשכונות שמסביב, וכנראה לכן זו הסיבה שפותחים, גם יש עידוי טבעי, אבל לא יכול להיות שכל זה מתעדה כל כך מהר, זה כנראה פותחים את זה גם בשביל... זה התיאוריה שפה... בקיץ היא ריקה? בקיץ היא ריקה, אבל היא הפכת משייט, וכל מיני אנשים מביאים לפה כל מיני רפסודות עם בקבוקים וסירות גומי וכל מיני אטרקציות כאלה שהמוח היצירתי, בקיץ זה נהפך לטרקטורונים ואופנועים וכל מיני כאלה שעושים פה, מנצלים את כל העומקים ואת ההבדלי גבעים, לעשות שם כל מיני פעלולים עם האופנועים שלהם. יש לנו שאלות עד לכאן או? פה מתחת זה בית זית. אתה מצביע, כן, היא גולשת גם קצת לשם. לפעמים רואים פה אנשים עם חכות. כן. למה יש פה דגים? אני לא ראיתי דגים, ראיתי אנשים עם חכות. כן. יש איזה זווית שרואים את המאגר. גם הרי סרטון. מהרנוף או בכלל? מהרנוף. חבר'ה, זה הייתי ביום שישי בשפר של הסורק. זה פלמחים, כן? מול איפה שאתר הצניחה. זרימה ממש הייתה מטריף. הלכתי עד לחוף הים. זה לא יוחנן במדבר? לא יוחנן במדבר הוא שם. מניפת סחף. זה לא יוחנן במדבר, לא יודע. אותו צבע. יוחנן במדבר הוא טיפה קדימה. כמו שהיה הרוגות והדרג ש... על ים המלח מניפת סחף, פשוט מדהים. טוב, ממש מתחתנו גם, ממש במרחק... אנחנו רוצים לשווק את הרנוף בתור שכונה טובה, אבל קרו פה גם דברים לא מתאימים. תושב השכונה
בשלב שהוא ביצע את זה, הוא לא היה גר כבר בארנוף, אבל הוא יליד השכונה, אני מכיר אותו, הוא בחור בגילי. קצת לפני, לא קצת, כתגובה לחטיפה של שלושת הנערים, אז יצא בחור יוסף חיים, יוסף חיים, סביר להניח שהוא קרוי על שם אחידה, משפחה ספרדית מארנוף, יוסף חיים בן דוד, יצא ביחד עם שתי אחיינים שלו, הם ניסו גם יום לפני לעשות כזה דבר, והם לא הצליחו, והם הגיעו לשכונת שואפת, חטפו משם נער ערבי, את אבו חדר, אבו חדיר, והוא ברח איתו למקום שהוא הכיר כנראה בתור ילד, הוא היה מסתובב פה הרבה, אז הוא הכיר את הנקודה הזאת, וממש, ממש, תקחו קו ישר מאיתנו בעמוד חשמל, כל מה שהם עשו וביצעו באבו חדיר, זה היה ממש, ממש כאן, מתחתנו, כן, זה נקודה קצת... מה קורה זה? נסיעה? מה זה? עם האורות שם? לא, לא, זה המגדל, זה נראה לי, זה כאילו זה אזור של המגדל מים או משהו, בתוך בית זית, כן, זה לא כנסייה. אה, כן. זה נראה כאילו... כן, זה לא, זה בית זית. זה מוזר, בשביל זה שאלת? כמובן, הערבים רק מחפשים, הערבים רק מחפשים תירוצים לתירוצים, וזה היה כתירוצים, היה כמה וכמה פיגועים שבאו מיד אחרי האירוע, והם טענו שזה כתגובה לזה. אנחנו יודעים אבל זה גם אירוע שקרה ממש קרוב אלינו. אנחנו נמצאים, עכשיו אני נותן פה פתיח למשהו גם בהמשך, כאילו אחרי זה עדיין איתנו, נכון? אחרי זה פה, אוקיי. אנחנו נמצאים פה עכשיו, אנחנו נמצאים פה באזור, הנקודה פה, הנקודה של ארנוף, אנחנו חלק מאזור חקלאי מאוד גדול שהיה פה, שהיה פה אלפי שנים, ואנחנו נראה את זה מכמה כיוונים. יש לנו עוד למטה את גבעת הברושים, ועל ידה יש שומרות, יש שם מעיינות ובורות מים והרבה הרבה דברים, הרבה הרבה דברים מעניינים מאותו תקופה. יש לנו פה מתחתנו גם, יש לנו קברים מימי בית שני. זה מרחק לא כל כך גדול, אבל אנחנו עם קבוצה גדולה ואנחנו לא נוכל, לקפוץ לבקר שם. יש לנו בהמשך את מה שנקרא אינטוט, שזה מצודה ענקית לשעבר שלוש קומות. זה נראה לי ניתן לחזי לספר לכם על זה. יש לנו גת ברחוב חייטאי 11, הרחוב איפה שהיינו, יש שם גת, עדיין שריות של גת, ויש לנו שריות של פסיפסים. יש פה הרבה תקופות. בית שני וביזנטי? כן, כן, יש פה מתקופות, ואנחנו גם תכף ממש מרחק, יש פה עכשיו בנייה שהתחילה השבוע, שבוע שעבר שהייתי פעמים עם דוקטור חזי, היא לא הייתה, בונים פה איזה תחנה הידרואלית, כאילו שקצת תחסום אותנו, אבל אנחנו נראה פה את הטרסות, יש פה טרסות יפהפיות, ויש פה... כל הקווים פה. כל הקווים פה לגמרי, אבל יש פה גם טרסה פרחונית עם רקפות, זה הנקודה הבאה שאנחנו נעצור שם. משם אנחנו נתקדם לחירבת אינטוט, הנקודה פחות או יותר שהתחלנו, ששם גם יש סיפור, כאילו סיפור מאוד מעניין, שם היה גם בית מעיין, ושם כנראה גם מתגלגל כל מיני סיפור של, שתושבי השכונה פה לא כל כך מכירים, אבל יש פה גם הרבה עניינים של מערות קרסטיות, של מערות נטיפים. אני אראה לכם קצת, גם תמונות. השמש שוקעת, כן. אנחנו נתקדם עכשיו, אנחנו נתקדם לטרסה, אתם תראו אותה, ואחרי זה אנחנו... השכונה הזאת, איפה שה... אין קרים, אין קרים. לא, מעל, המרובע הזה. מעל זה אורה, אורה והמנדב. אורה, זה מסיס 8200, כן. סליחה, לפני 2000 שנה, אז איך קראו לה, יודעים איך קראו למקום פה? לא כל כך, שמי, יש פה... היה פה יישוב יהודי. היה פה יישוב, היה פה גם יישוב, כן, היה פה גם יישוב. אנחנו בגלל הגת, זה כאילו זה החשיבה, אבל... זה היה חלק מגריפה, הצטוט שתשאר כאן לגבי ה... זה מפה, מהדף. אני אתן לכם, אחרי זה נעשה הפוגה, תצלמו את מה שאתם רוצים. האזור היה חלק מגריפה. אתם יודעים איך מזהים, אני מעריך שהחלק פה כן יודעים, אבל חלק בטח לא יודעים. א', הקלניות, ויש לנו קלניות, נוריות ופרק שנראים מאוד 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 דומים. אז א', סימן אחד שקל לזכור, זה ראשי תיבות כנף. קלניות יהיו ראשונות, נוריות יהיו שניות, ופרק יהיו שלישיות. מעבר לזה, אם אנחנו פותחים טיפה את הפרק, בזהירות, בעדינות, פותחים טיפה ורואים פס לבן, כמו שאתם רואים פה בפנים, רואים עיגול לבן. תסתכלו, אתם תראו את העיגול הלבן. העיגול הלבן שמקיף את האבקנים, העיגול הלבן, הוא אומר לנו בוודאות שזה פרק, שזה קלנית.
בכל מקרה עכשיו זה העונה של קלנית, אבל עוד איזה שבועיים שלוש התחילו נוריות, נרצה לדעת. השאלה אם יש, איפה יש נוריות? אני לא זוכר, אבל... אוקיי. בבית שען ראינו. אני מדבר בעיקר על האזור שלנו, אז פה אנחנו עדיין בשלב הראשון. אתם יכולים לראות את הטרסות, הן ממשיכות ישר לאורך כל הדרך. מתחת יש לנו קברים, כמו שאמרתי לכם, בימי בית שני. יש לי פה גם צילום, לא כל כך אבל, מוצלח, אבל אחרי זה, בסוף הסיור, מי שירצה, מה שירצה לצלם, אני תמיד בהדרכות ככה זה נותן הכל. מה שאתם רואים פה, זה היה פה טרקטור שחפר פה יותר מדי וחשף פה את סלע האם, אבל אנחנו, לפני שהוא חשף את זה, אנחנו ממש זוכרים שהיה פה אדמה, ופה ממש גידלו, השתמשו, טוב, אני מתחיל מהכי נמוך, כמובן אני לא יודע מה הרמה פה, יש פה דוקטורים ויש פה, שזה התחום שלהם, לא, ויש פה אנשים פשוטים. דבר אל העם. אז בואו נדבר אל העם. טרסה זה מילה בערבית, טרסה זה אומר מדרגה. אנחנו חיים, עם ישראל הרבה שנים חי, אנחנו חיים על ערים. אתה חי בער ויש הרבה קשיים לגדל בער תבואה. ובכלל קשיים של כל מיני קשיים מנטליים, יש יתרונות שאתה שולט בגובה, אבל איך אתה מביא את המים ואיך אתה מגדל גידולים חקלאיים, ובמקום להתלונן ולהגיד שוואי זה בסה, אז אפשר לעשות שיטה פשוטה שעושים, עושים מדרגה, ואז בעצם כל מה שעל יד המדרגה, יש לאורך המדרגה, כאן יש שדות ואפשר לגדל פה מלפפונים, עגבניות, כל היבול החקלאי שהחקלאי צריך בשביל החקלאי או האדם הפרטי רוצה לאכול, אז הוא מגדל על מדרגה, וככה בעצם במקום להתלונן שהוא גר על הר והוא מסכן ויש לו אדמת טרשים, אפשר פשוט לנצל את זה ולהפוך את זה לשדות, וזה מה שעשו פה. זה מה ש... אבל גם מתלוננים. לא, זה היום מתלוננים, אז לא תמיד מתלוננים. כן, אוקיי, אז זה... זה בשתי מילים על על הטרסות. אנחנו נעשה את הסיבוב, אני מתלבט, יש פה עלייה שאני לא בטוח שהיא כמה, אנחנו נעשה את הסיבוב חזרה. טוב, כשנתקרב לשם אני אציין שאפשר לראות פה גם דודאים, יש פה דודאים, זה לא, ויש פה, הם ירוקים, זה עדיין עוד לא העונה שלהם. פירות? יש פירות, יש שם שתי פירות, אבל הם ירוקים עדיין, אוקיי? על הדודאים יש כל מיני... דוד יעקב ודודאים. כן, נכון, יש כל מיני אגדות טעם שאיך קוטפים אותם. הוא בא לפני השקיעה. כן, אוקיי, אנחנו נעשה, אפשר, תכלס, מי שצעיר, מי שצעיר ממש, יש פה מדרגה קטנה שאפשר לטפס, בתור קבוצה נעשה את הסיבוב שלו, בתור קבוצה נעשה את הסיבוב, נעצור פה על הדודאים ונרוץ לחורבה, לעין תות. הדודאים זה... אנחנו נעצור על זה. אתם... בוא, אני אעלה עם החבר'ה, אני אעלה עם מי שטיפה פחות זה, בואו. אנחנו נעשה את הסיבוב, זה טיפוס קטן, זה אפשרי למי ש... הוא לא פה כפר ג'וני? אני מאמין שהוא פה עדיין. הנה, אז המצודה עדיין, תסתכלו, תתרשמו מהחומות של המצודה. סיבוב מסביב, כי אתם יכולים לחזור טיפה אחורה, לראות את כל הזה, ואז תוכלו להבין איך דבר כזה היה שלוש קומות. איזה מצודה זאת הייתה, מאיזה תקופה? אנחנו, כי נסביר, היא עברה כמה שלבים, אבל כאילו היה בה שלבים של חומה צלבנית, אנחנו לא יודעים בדיוק, אבל אני אשמח גם, אני אבקש גם לחזי טיפה לדבר, והוא חזי עשה על זה סוג של דוקטור, זה הבייבי שלו. הוא בנה את זה. הוא ניקש פה חצי מה... מה שלא מצודה? אין תות, חירבת אין תות. במפות הישנות, לפני 40 שנה, הם היו ממקמים את עין תות בכלל באזור, באזור, כאילו באזור אחר. כן, כן. עכשיו... קשר לעין תות בצפון, לא. לא, אין קשר. אבל
רוב התוצאות בגוגל של אנטוט יהיו לכביש 6. פה זה כמעט, זה כמעט, זה כמעט מקום שלא... לא ידוע. הצעת שחזור של זה? יש, לחזי יש חצי הצעת, אצל דוקטור חזי יש חצי הצעת שחזור. בסדר, אז הוא... בואו, כאילו, בואו נתקדם טיפה קדימה, ואז נהיה מפוקסים סביב ה... אז המצודה, מה שנקראת היום חירבת עין תות, ובאמת אין עליה כל כך, אין עליה כמעט תוצאות באינטרנט בכלל, לא, כאילו שום תוצאה לא יצאת, וגם המיקום שלה שנים היא הייתה ממוקמת לא נכון. אני זוכר בוודאות מהמפות הקודמות שהם ממקמים אותם באזור, באזור נחל רבידה או בכל מיני מקומות אחרים, וטעו על המקום הזה. היום זה תוקן, מפות סימון שבילים רגילים, היום חירבת עין תות מופיעה במקום כמו שהיא. בכוונה הגעתי בצורה של סיבוב כדי שנוכל להתרשם, כי בדמיון שלנו אנחנו צריכים לעצום את העיניים ולדמיין בניין, בניין בין שלוש קומות. היה פה בניין עם שלוש קומות, באמצע, באמצע היה גם בור מים וגם היה שם סוג של בית בד. פה זה בעצם ה... כן. נקים קדימה. מי שיכול שיהיה פה, כן, כן. דוקטור חזי טרח הרבה כדי שהפתח יהיה, כדי שנוכל לראות את הפתח, הוא ניקש בו הרבה קוצים. לא לעבוד באמצע האוטובוס. קדימה. אוקיי, אז תתארו לעצמכם וילה, נדבר במונחים שלנו היום, שלוש קומות, יש לנו פה המון המון מתקנים חקלאיים, יש לנו פה בית מעיין, בית מעיין שגם כדי שגם היה פה מצד אחד, וגם בצד השני, באזור האמבולנס, היה שם גם עוד, עוד סוג של בית מעיין, ואנחנו חושבים ש, שכל המים שהיו פה, והיה פה כמויות של מים, ש, שהכפר פה השתמש, המים האלה גם גרמו לכל מיני פעולות קרסטיות. מאיזה שנה זה? תשאלו, כאילו, זה כמה שכבות, יש פה את החומה ויש פה את ה... אתה שואל את ה... כאילו בכלל זה, יש פה תקופות, זה גם תקופה, כאילו יש פה תקופה צלבנית ויש פה תקופת בית שני. כאילו חלק אחד של המעיין כאילו ממש היה פה, ממש באזור הזה, אבל אנחנו יודעים גם שהיה עוד, שהיה מעיין יותר עתיק. רואים אותו? הנה אחרי זה. אוקיי, אמרת שזה חורבת עין תות? כן, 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 אמרתי חורבת עין תות ושלא כתוב עליו, כתוב על כביש 6, פה לא כתוב. אז עין, עין. אתם רואים את העמוד חשמל? תעמוד קרוב אליו. לא, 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 בגלל זה אני מדבר. מצטער שאני מכניס את הראש. אבל חזי הורן, עמיתים לטיולים, מאז ומעולם. מעיין שמצאו נמצא היום מתחת לכביש. מדובר במבנה של... יש לך תמונות גם מהכל? יש תמונות של... אוקיי, מדובר מעיין מקורה עם נקבה קטנה, בריכת איסוף ותעלה שהובילה משם. כנראה שזה היה הבסיס לחורבה הענקית הזאת שהייתה בית חווה מבוסר גדול ומרשים. תקופה ביזנטית ובהמשך תקופה צלבנית, שהתמרון שאנחנו רואים כאן עם האולם האדיר שמתחתיו הוא צלבני. למעשה המעיין עשה את שלו וחרב, כנראה כחלק, כמו שאמר טוביה, כחלק מהתהליכים הקרסטיים שמתרחשים בשטח. ומה שיש לנו כאן, רעידות אדמה כמובן שעשו את שלהן, יש לנו כאן אלמנטים של בור מים גדול שנמצא מתחתנו עם צינור חרס שמזין אותו מהגגות, בסמוך אליו שתי בריכות עם טיח אדום, טיח ביזנטי, טיח עשיר בחרסים, וזה בערך התמונה של המקום הזה. אני מחזיר את הפיקוד לטוביה, בהצלחה. אז בית חווה, מבצר, מה היה פה? בית חווה בהגדרה מבוצר. בית חווה, כן. קחו בחשבון, קחו בחשבון שה...
כאילו, פה היה מערך של מים מסביב הבור מים, וגם היה עוד מערך מים שהרכבים שחונים פה מאחורי העץ, הם חונים על המעיין שהתייבש שם. אגב, יש מסורת גם, שמסתבר שדוקטור חזי התחיל אותה, שאני זוכר בתור ילד תמיד היינו מגיעים לפה ועושים פה תשליך. ואף פעם לא הבנתי מה העניין לעשות דווקא פה, אז זה בדיוק כאילו שומר, היה פה מים ו... ומשמרים את זה. עד היום אני בטוח שאנשים באים לפה בראש שנה. רצית להגיד את זה? לא, אוקיי. עכשיו אנחנו נמצאים ברחוב חיטאי, מי שרצה לעשות השלמה לזה, יש עוד גת מאוד נחמדה, שלושה בניינים מפה ברחוב חיטאי, 11, מי שרצה אחרי זה לבוא ולראות בזמנו הפנוי. ובנוסף לזה, רחוב הרב חיטאי, מעניין, אנחנו נמצאים פה ברחוב, הוא היה רב שהיה חי לפני 300 שנה, יש כמה ערים בארץ שקרויים על שמו. קבור בתוניס. קבור בתוניס. קוראים לו על קברו לא מת. בדיוק, כאילו, היה כתוב הרב יצחק חי מת, כאילו זה, השם שלו זה חי, מת, ובחלום הוא התגלה לאחד האנשים, ואמר לו שהוא לא מוכן שיהיה כתוב שהוא מת. אז במקום למחוק את המת, הוסיפו את המילה לא. ואז הרב יצחק חי לא מת, וזה ה... רביע. כן. ביחס, שוב חזי, ביחס למתקנים החקלאיים, בתוך החורבה עצמה יש חצי ים, זאת אומרת אלמנט משמעותי של בית ועד, אנחנו עוסקים בזיתים ובפריחה של הזיתים, ומסביבנו יש לא מעט גתות, כאשר טוביה הזכיר את הגת היפה שנמצאת במרחק 100 מטר מכאן, הייתה גת גם באזור הווילות, אבל יש פה עוד גת. אנחנו, תאוי, אתה עולה פה, נכון? כן, כן, אנחנו עולים דרך מדרגות. אתה. אוקיי, אז אני אזכיר. הבניין שנמצא כאן מעלינו זה בית כנסת, שמאלה ממנו, זאת אומרת, איפה שהאורות היפים האלו בחלון, זה בניין שקטמו אותו מלמטה, זאת אומרת, קטעו את המבנה שלו, צמצמו את המבנה שלו כדי להשאיר שטח של גת יפהפייה, עם רצפת פסיפס, גס אמנם, אבל ביזנטי קלאסי, עם אלמנט של מכבש, זאת אומרת, עגינה לטובת מכבש זגים, שזה שימוש בסוף סוף סוף לסחיטה של הזגים והחרצנים. ומה שקרה, אתם תראו כשאתם תעלו, תראו שם בסבך, המשפחה שגרה שם עשתה תרגיל, לא עושים, רק עושים דק, מכסים את כל השטח, מוציפים משחקים לילדים, ואף אחד כבר לא יודע שיש שם שטח שלא שייך להם, והוא שטח עם אלמנט ארכיאולוגי מאוד מרשים וכולי. אז אם תשאלו מישהו בארנוף מה יש כאן, זה הבית של המשפחה הזאת. יאללה, ככה זה בהשתלטות. שתי מילים, עוד שתי מילים על מערות נטיפים. תשאלו פה, אני לא יודע כמה פה, אני ראיתי פה כמה פרצופים שהיו גרים פה פעם בארנוף או גרים בארנוף, אבל תשאלו אנשים בארנוף האם יש מערת נטיפים בארנוף, או תכתבו שוב פעם בדוקטור גוגל, אין אף תוצאות למערות נטיפים בארנוף, אבל יש פה לפחות, כי אני חושב שיש פה כמה מערכות של מערות נטיפים, יש פה בכל מיני מקומות, כל הבניינים צפופים, פתאום אתה רואה איזה דילוג, ואתה רואה משהו שנראה כמו פתיחה למערות נטיפים. באחד מהמקומות האלה, אני נכנסתי פנימה, יש פה, גם שוב, אם תרצו אחרי זה תמונות, התמונות לא מספיק ברורות, אבל יש לי גם את הנגטיבים, זו תמונה שלי בפנים, במערה שנמצאת ברחוב זרח ברנט. במערה שנמצאת ברחוב זרח ברנט, זו מערה שאני עוד הספקתי להיות בפנים, היא לא הייתה מערה כל כך גדולה, היא הייתה בסך הכל 10-15 מטר של הליכה בנטיפים, ויש פה, יש פה מערה עוד יותר גדולה שהיא די קרובה אלינו, אנחנו נמצאים עכשיו בטווח של אזור רוז'ין 19, ממש על יד רוז'ין 7, באזור הסופר שם, איפה שבנו את הסופר, היה שם מערת נטיפים, תראו את התמונות, פיתחתי אותם. אתה תעמיד אותה? תעמיד, להעמיד ככה.
זה ככה? זה בעצם ככה? ככה, כן. זה ככה. כן. זה תמונה אחת. זה מערה מרשימה, גדולה, משמעותית, שחתמו אותה. לדיונים וסקיפים. זה מתחת, זה קבור מתחת לבניין של הסופר. איך אמר לי הרב אלימלך לנגה מראשוני השכונה? הוא אמר לי, הקבלן אביב, ככה קראו לקבלן. הקבלן אביב, היה לו את כל הכוחות, כל הממצאים. הוא הצליח לסדר את זה עם זה. חתם את המערה ובנה שם. ויש פה כמה מקומות בשכונה עם דילוגים כאלה. היה פה מערכת קרסטית, וזה מתאים מאוד. זה מתאים מאוד לכל המהלך של המים, של המים שהיו פה. אגב, גם בבנייני האומה יש המון, יש פה המון המון פעילות של מים תת-קרקעית באזורים האלו. ושוב, גם מי שירצה אחרי זה, אני אשלח, בסוף הסיור אפשר פשוט לצלם את הכל. זה אוקיי, זהו, אני לא רוצה להפיל את זה על עמית בלי שהוא להגיד טוב, עמית יפרסם אחרי זה את הכל. אבל אז או שמי שירצה באופן פרטני יבוא, או שבאמת אם עמית יתנדב, אז אני אדב אותו. אי אפשר, היא חתומה, היא חתומה, זה ממש ממש פספוס, זה מערת הטיפים. רגע, ויכולים יום אחד לפתוח אותה, או שיש לה גישה? אם יהיה רצון, יכול להיות שאם נציף, אני לא יודע בדיוק איך עובד הבירוקרטיה. אני במועדון של המערנות הישראלית. אוקיי, יכול להיות שאם זה כל אחד פה יציף את זה ויבקש לפתוח, לא הרסו אותה. תיאורטית אפשר לפתוח. לא בנו עליה. כן, כן. כאילו יש פתח קטן שעדיין אפשר להיכנס דרכו, כאילו ככה אמרו לה, אבל הוא חתום לגמרי. זה יוצא ברחוב, באזור רחוב רוז'ין 7, זה רוז'ין 19, אז אתה הולך כמה בניינים בכיוון הסופר, זה עליד הסופרסטאב. בסדר, אדמור ברוז'ין 7. אנחנו נעלה עכשיו, נעלה במדרגות ונתחיל, אלא אם יש שאלות. אם יש שאלות שרוצים שנענה, נענה עליהן, ואם לא נעבור להרנוף, עד עכשיו דיברנו על הנוף האנושי, ועכשיו נרגיש קצת. זה לא כזה יהיה קשה כמו שאתם חושבים, אבל נבין למה קוראים להר-הר. אגב, יש פה דברים גם שאני לא יודע שאם דוקטור חזי אומר, אז אני... אתה יודע למה קוראים להרנוף? אתה יודע למה קוראים להרנוף-הרנוף? היה תחרות, עיריית ירושלים עשתה תחרות איך לקרוא לשכונה החדשה. בהתחלה השכונה נקראתה... בישיבת חזרה. בחר בארנוף, והוא זכה בכמה לירות תמורת השם הזה. נוף אתם השתכנעתם. תכף אתם תרגישו גם מעצמכם קצת, זה לא טיפוס כזה נורא, אבל כתבנו את זה למען דת, כדי שתהיה. אמרו לי שהוא הרב של אבני חפץ, אבל יכול להיות שמאז הוא התחלף בפוליטיקות שלו.